אני רוצה להגיד בשבחו של בשבע, שאם עד לפני 10 שנים הציבור הדתי-לאומי, כיפות הסרוגות, היו מכניסים עיתון מריב ידיעות לבית, עיתון בשבע עשה מהפכה גדולה שלמעשה העיתונות הכללית, מריב ידיעות, העיתונות החילונית כולה, כמעט לא נמצאת היום בבתים של המגזר הדתי-לאומי. וזה יאמר לזכותו של עיתון בשבע שהצליח להוציא עיתון שמתחבר למגזר, וחולק חינם בתפוצה גדולה מאוד. ואני חושב שזה כשלעצמו זכות גדולה מאוד שעיתון בשבע עשה מהפכה גדולה בתחום. אני חושב שהמיוחדות של בשבע היא שזה עיתון שהוא מתווה דרך ואולי אפילו מייצר מגזר. בשבע גרם בהמשך למה שנאמר להרבה מאוד שינויים בהרגלי צריכת התקשורת של הציבור שאליו הוא פונה, ובכלל להתאפיין כמגזר ולהיבנות כמגזר. מבחינתי עיתון בשבע זה קודם כל שותף אמיתי לדרך, בדרך להעברת המסר שיש מגזר חי, נושם ובועט שנקרא מגזר הדתי-לאומי, ו עשינו הרבה עד היום ויש לנו עוד הרבה מה לעשות בעתיד. בשבע זה שותף אמיתי לדבר הזה. בשבע בשבילנו זה בעצם בית. בית גם של הציבור הדתי-לאומי וגם בית לשיתוף פעולה, להעברת מסרים כמו שאמרו קודם, אבל יותר מזה להתוויית דרך. כשרוצים לעשות משהו, לבצע משהו, בשבע מבחינתנו זה הכלי. בשבע באמת יש בה מבחינת מדיה פורצת דרך למגזר הדתי-לאומי, דרך שאפשר לפנות אליהם. אני חושב שהתכנים מדברים אל ציבור רחב במגזר, בציבור הדתי-לאומי, בעיקר מה שנקרא חרדלי, אבל גם בערים, אני רואה את זה גם בגבעת שמואל, ברעננה, בפתח תקווה, העיתון מופץ בכל מקום, ובאמת הוא כלי שלפעמים כשרוצים להגיע לציבור הדתי-לאומי שהוא פזור, בניגוד אולי למגזר החרדי שהוא יותר בריכוזים, זה אחד הדרכים המרכזיות שאנחנו תמיד משתדלים לשלב בפעילות. בשבע זה פנייה ממוקדת למגזר, בשבע הוא מקיף ברמה ארצית את כולם, והוא מגיע באופן מדויק ומפולח לבתים של האנשים. אם עד עכשיו, לפני שבשבע יצאו, היה בעיקר עלוני בתי כנסת, שבהם הבינו שלפנות לציבור דתי-לאומי זה דרך עלונים, אז קצת לפניו יצא מקור ראשון, שהוא היה העיתון הראשון שיצא בציבור דתי מלבד הצופה, אבל בשבע בעצם חזק את העובדה שלמגזר הדתי פונים לאו דווקא דרך עלונים, אלא גם יש עיתון אחד או שניים שהם מחזקים את העובדה הזאת שדתי-לאומי הוא גם נישה בפני עצמה, וגם הוא הצליח להביא דברים שעיתונים אחרים אף פעם לא הצליחו להביא, ובזה בעצם הייחוד שלו וזאת הנישה שלו ועליה אנחנו מסתמכים בכל מה שאנחנו עושים.